Ladies and gentlemen, בוקר טוב, השעה 5:20 בבוקר, יום שישי, השמיני למרץ 2024. יאללה, בלי יותר מדי זיון השכל. קרייר הבוקר. טוב. יאללה, היום עושים קצת חזה גב, אני אוהב לעשות את זה. אז קצת סופר סטים. זה שתי שרירים ניגודיים, ככה שככל שאני מזרים יותר דם לחזה, אז זה עוזר לי יותר גם להרגיש אחר כך את הגב במתיחה, ואותו דבר גם הפוך. אז אם אני עובד על הגב שלי והשרירים שלי בפאמפ, זה עוזר למתיחה של החזה שלי יותר. זה למה בתקופה האחרונה אני בדרך כלל באימון השישי שלי לשבוע אני עושה חזה עם גב. אז נתחיל קצת עם חימום, אתם יודעים, גומיה, ואז נתחיל קצת לעשות מתח שכיבות צמיחה. הולך להיות פן. Let's go. טוב, זה כבר סט רביעי. עושה 10 מתח, אחיזה רחבה, קצת ללץ פה, ואז ישר אחרי זה 20 שכיבות צמיחה, להזרים קצת את הדם לשריר. כן, זה חימום בשבילי. אני אוהב אימונים קשים. אז שכיבות צמיחה ושיפוע שלילי יחסית. אנחנו לא צריכים את החרא הזה עכשיו. עוד סיבוב אחד נשאר, ואז אפשר להתחיל לעבוד כמו שצריך. אז מבחינת תרגילי גב, אני רוצה כל מיני זוויות. למעלה, אמצע, למטה. כנ"ל גם בחזה, שיפוע חיובי, שכיבה, ונראה אולי נוסיף מקבילים קצת היום. זה כיף. קמתי יחסית עם אנרגיה, הלכתי לישון מאוחר באיזה 11:30, קמתי ב-4:20 בערך. לפעמים יש ימים שאתה ישן פחות, אבל אתה קם עם יותר אנרגיה, ויש לך ימים שאתה יכול לישון הרבה שעות ואתה קם יותר עייף. אז כן, טוב, רצית אחד, תן בראש, אני אחזור. טוב, אנחנו נעשה קצת פלייס, ואז ישר לחיצה, ואז ישר נעבור למשיכת פולי באחיזה הפוכה. קמתי עם הרבה לחות. עושה קצת אחיזה הפוכה. בשביל זה הרצועות. אם אתם עובדים עם משקלים, אז רצועות
בהחלט יכול להוסיף ולעזור. עושה בערך רוחב כתפיים. אין ספק שאימון יהיה קשה יותר כשאתה עם אף סתום מלא לך. בסדר, שטויות. This is what we do. אנחנו לא מתרצים. נעשה עוד איזה שתי סיבובים מזה, ואז נעבור לעוד איזה כמה תרגילים. כבר מתחיל להיות פאמפ טוב בחזה. אני אוהב, אני אוהב פאמפ חזה. מה רציתי להגיד לכם? אתמול בחור שבא אליי לאיזה אימון לפני כמה חודשים, כי הוא רצה להגיע לצנחנים ולעבור את הגיבוש והכל, אז אתמול הוא שלח לי הודעה קולית ואומר לי תודה שבזכות סרטונים שלי, דברים שהוא למד ממני, אז הוא עבר את המסע הזה, ו אתמול הוא סיים את הטירונות שלו והוא הגיע למה שהוא רצה, שזה בעצם הצנחנים. הוא עבר את זה וזה כיף. והכי מצחיק שהמפקד שלו גם היה רואה סרטונים שלי, אז זה קטע, סרטונים שלפני 6-8 שנים שהייתי מעלה לחבר'ה שכנראה בזמנו היו בין 12 ל-14, אז היום הם חיילים והשתמשו במנטליות הזאת שדיברתי עליה והפכו להיות מפקדים, הגיעו ליחידות מובחרות. אז זה התזכורות שאני מדבר עליהן, שאני צריך, ככה זה גורם לי כל הזמן באמת להמשיך ולחזור ולהמשיך לייצר תכנים ולדרוש גם כמובן מעצמי יותר פיזית ומנטלית. אז זה למה אני מתאמן שעות לא שעות, כי זה חשוב לי לאמן את הראש שלי. זה לא כי אני לא יכול להתאמן יותר מאוחר, אני יכול להתאמן בכל שעה ביום, אבל אני אעדיף תמיד לעשות את זה בשעה שהיא הכי קשה, כי שם הראש שלי כביכול הכי חלש. אז האימון היומיומי הזה, ובכללי להתאמן כל יום, נכון, אולי זה לא אופטימלי או אידיאלי, אבל לי זה משהו שאני חייב על בסיס יומי, כי זה עושה לי טוב לנפש, זה מאזן אותי, וזה העוגן שלי, מה שנקרא. אז במיוחד בעולם של היום, שיש כל כך הרבה, הוא אומר ככה וזה אומר ככה והמחקרים האחרונים, אז אני לא אומר, יש חוקי בסיס ואתה צריך ללכת לפי המדע ולפי החוקים, אבל אם תחקרו היסטוריה את האנשים הכי טובים בעולם במה שהם עושים, בין אם זה המתאגרפים הכי טובים, המייק טייסון, המוחמד עלי, האנשים שבאמת כביכול הכי טובים היו במה שהם עושים, הדבר שמבדיל זה לא שהם היו טכניים יותר והיה טקטיקה טובה יותר או הלכו לפי המדע או אכילה נכונה או אימונים נכונים, זה יש להם את הדוג אינסייד אוף דם, זה מה שנקרא הדוג אינסייד, זה שיש לך את הלב, וכשאתה מופעל מהרגש ויש משהו שמניע אותך חזק, אז בדיוק מתי שאתה מתאמן והמוח שלך רוצה להפסיק, אז אתה צריך את הלב הזה, אתה צריך לדחוף מעבר, אתה צריך להביא משהו שהוא מעבר למה שצריך, כאילו, אוקיי, אז סבבה, 3 סטים, 10 חזרות, אבל אם אתה יכול יותר, ואם המוח שלך, אתה מצליח לדחוף אותו כל פעם עוד ועוד ועוד, זה הדבר המבדיל העיקרי בין לפתח גוף שהוא בסדר, לבין לפתח גוף שהוא באמת מדהים, או בכל דבר אחר, להיות מתאגרף או המתאגרף הכי טוב בעולם. אז כשאתה בא עם המנטליות הזה ויש לך את הדוג הזה inside of you, אז באמת אתה תתחיל לשים לב כמה הפוטנציאל שלך הוא בלתי מוגבל. טוב, אני אמשיך, כי אני יכול לדבר פה שעות ולא בא לי גם שהפאמפ שלי ירד,
אז אנחנו נדבר אחר כך. זה giant drop set, איך שאתם לא רוצים לקרוא לזה. אנחנו נתחיל פה עם לחיצת חזה בשכיבה, נעבוד כבד בין 4 ל-6 חזרות, ואז ישר מוריד את המשקל באיזה 50% ועובד עוד עבודה איטית עם ה-20 פה, זה 35 ואז 20, 8, 10 חזרות. ואז יש לנו עוד שתי תרגילי גב. המגבת כבר נדבקת לגב, יש את המזיע, לא נורא. וישר לקח את ה-20 ונמשיך. תמקד כמה שיותר במתיחה וקיבוץ של החזה כמובן. אז פול אובר, נעשה את זה על הברכיים כדי להרגיש יותר את הגב. מגיעים לסוף לנסות כמה שיותר לכווץ את הגב. ועכשיו אנחנו עוברים לחתירה פה בישיבה עם ידיות, ניקח את זה קצת אחורה שתראו את זה כמו שצריך. אוף. אז אני שם פה עוד שתי ידיות, זה עוזר לי לבודד יותר טוב את הגב. היי, מה קורה? זה הנשימות שלי היום. אין לי אוויר. אוקיי. רגליים, אני אוהב לשים פה את הברכיים. נשען קצת קדימה. מתח את הגב. עוד יותר, אני מרגיש את הטרפזים, אני מותח את כל האזור הזה, וכמה שיותר מכווץ עם הטרפזים.
וואו, פוזינג זה דבר קשה. כל הכבוד למי שעושה את זה. וזה המקצוע שלו. כי זה לא המקצוע שלי. עושה עוד איזה סט אחד של זה. ואז ניתן עוד איזה שתי תרגילים. משהו כזה. וזה יספיק. ואז נוסיף קצת בטן. איזה מהר עובר השבוע? מחר כבר שבת. מחר זה יום ההשלמות, מה שנקרא. אני אוהב לעשות קצת השלמות ואירובי. אז המזג אוויר מתחיל להיות טוב. נצא קצת החוצה, נעשה ריצה. אני אוהב בדרך כלל לרוץ לכיוון הים. אני גר בנתניה, אז אני לא רחוק מהים. אז גורם לי להרגיש טוב ולהתחבר יותר לנפש שלי. להוקיר תודה. אז יש משהו באווירה של ים. אתה מוסיף לזה מוזיקה ותזוזה. אדרנלין, אז אתה יותר מתחבר לנפש, מוקיר תודה, מעריך, חשוב לא לשכוח, כי שום דבר לא מובן מאליו בכל יום שעובר. טוב, אנחנו נמשיך. טוב, עוד איזה טריפל אחרון, אנחנו נעשה קבלים וישיבה על הברכיים. אחה, זה עוזר לבודד קצת יותר את החזה. נעשה איזה 15 חזרות, ואז ישר שכיבות צמיחה איטיות, וניתן קצת חתירה בתאי האימות. פה אני מצליב כדי לכווץ את החזה עוד יותר. כל פעם אני שם יד אחרת, כמו שאתם רואים, פעם אחת יד, כף ימין, כף יד ימין מקדימה, פעם אחת שמאל. להתמקד כמה שצריך בלכווץ את זה. אחרי. יש. ואז אני שומר על הידיים שלי בצורה כזאת. הברכיים מכופפות טיפה, מכניס את הבטן. וכמה שאתה רוצה לחשוב על לדחוף את הרצפה ממני כדי ליצור יותר לחץ בחזה. עוברים לסרט חתירה בהטייה. עושה פה. אז כבר המשקל לא כבה, בעיקר טווח תנועה מלא. זה יספיק. נעשה עוד איזה סט אחד אחרון, ואז נעשה קצת בטן, אבל לסרטון זה יספיק להיום. אז בנימה אופטימית זאת, שיהיה לכולם שבת שלום. נצלו את השבת הזאת להיות עם האנשים שקרובים אליכם, משפחה, הורים, אחים, אחיות. כי כמו שאמרתי מקודם גם, הזמן באמת עובר מהר. הנה תראו אותי, אני כבר בן 32. זוכרים שפעם הייתי מעלה סרטונים? אז
לפחות השמש יצא. טוב, אנחנו נתראה מחר. עד אז, אל תפסיקו לחייך. סתם, אל תפסיקו לחייך.